שלום לכם מאפולה, כאן זוהר בהלול. אנחנו נשדר לכם את המשחק בין הקבוצה הביתית, הפועל אפולה, מול אחת הטבלה בליגה הלאומית, הפועל כפר סבא. קווין ריינשטיין, שם יפהפה, גם שחקן יפהפה, כדור עולה באוויר, והכדור על פי השער. איזו הזדמנות יוצאת מן הכלל, המחמאות לגלנטי השוער, שמצליח באמת לנפץ את משאלות הלב של האפולאים. הנה סונקו, תבוא הגבה סונקו על הדשא, עזריה, הירש וגלנטי, וכדור ברשת. שחר הירש כובש סוף סוף, ואפולה עולה ליתרון של 1-0 בדקה 58. המהלך האחרון, בהחלט המהלך האחרון, אלביס מעלה, מקבו מנסה, מזעזע את הרשת אבל בחלק הלא נכון. וואה, והנה שריקת הסיום. גבירותיי ורבותיי, הפועל אפולה רושמת סנסציה במושגים של הליגה הלאומית שלנו, כאשר היא מהמקום הלפני האחרון מנצחת את זו שכובשת את פסגת ליגת העל. עד לדקה הזו הפועל כפר סבא, קוטמן אכול אכזבה, אלדד שביט בריצה כלילה משמחת וענוגה אל חדרי ההלבשה.